מועד, איך הרגשה ככה להתחיל עם קבוצה חדשה אחרי הרבה זמן ללא כדורגל? כיף, כיף לחזור. באמת היינו איזה 5 חודשים בבית, זה משהו לא רגיל, אבל כיף לחזור, כיף לעלות על הדשא וכיף להתאמן, וכמובן שהכי מחכים זה למשחקים. אני רואה שהמספר 10 כבר על החולצה שלך. כן, אני אוהב מאוד את המספר הזה. איך ההתרשמות הראשונית ככה מהקבוצה פה? עדיין אין לדעת, אבל ברור לנו שיש קבוצה טובה, אני מאמין שגם אנחנו נתחזק עם הזמן, ואין ספק שאנחנו יודעים גם את המטרות שלנו, ויש קבוצה טובה ותהיה קבוצה מצוינת. יש מטרה ברורה? ברור, זה לא סוד, לא סתם הביאו את כל השחקנים שהביאו לפה העונה, ואנחנו ניתן את הכל בשביל להשיג את המטרה.